מגיע, אז בבקשה תירשמו, יש פה תקופה מאוד עשיר של הספצי, כל מיני דברים תבשלים שאתם רק מחכים המון, יש פלפלים, כל הסוגים, פלפל לבן, הכל, יש פה זאטר, תבואו, יש פה ממש מאכלים שאתם מכירים מגיאורגיה, יש чучело, чучело, это чучело, чучело и маколя, и гуси, и вот это дворим. Это אחד מהשווקים מאוד מאוד популярным. И там есть по моменту любой товар, любой товар.